שאני כרגע עומד פה מולכם ומסריט את עצמי ואומר תודה לרב סבן, תודה ענקית לקדוש ברוך הוא שהוא שלח לי את הרב סבן. הייתי שמח מאוד שבקרוב מאוד כל אחד ואחד מכם יחליף אותי בכיסא הזה. קודם כל רציתי להודות לרב על הקורס, קניתי אותו וממש לא ידעתי כמה זה חסר, כמה זה הפך את האישה להיות מאושרת ושמחה, כמה זה ממלא אותה, כמה העונג הזה ממש משים שלום בבית. וסיפרתי לרב גם שהרבה שנים לא נסעתי לאומן ראש השנה כי האישה לא הסכימה. איך אומרים, תמיד כמעט הכל נגד ולא. פתאום כשאתה קונה את הקורס הזה ואתה מיישם אותו כמו שהכל כן, למה, בטח, תיסע, אין לי בעיה. וכל פעם היא שואלת אותי מה קורה, איך היה, מה לא היה. ממש פלא פלאים. אני חושב שכל אחד צריך את הקורס הזה בבית. אחים יקרים, אני רוצה להמליץ בחום על קורס ייחודי לשיפור הזוגיות שלכם, שמעביר אותו הרב משה ליאת סבן, השם ישמרו ויחייהו, שקיבל המלצות מגדולי ישראל. זה יעזור לכם, גם אם נראה לכם שהזוגיות שלכם טובה, יש עוד מה לשפר ולחדד, ובעזרת השם שהשכינה תשרה בבית, בשורות טובות וישועות. שניות לכמה זמן שאני רוצה. מה אתה מדבר? אני יודע שאתה לא תאמין לי, אבל הייתי בהלם מוחלט. כאילו, השתמשתי רק העלאת אנרגיה. מה אתה אומר? רק בזה השתמשתי. אני בעצם הצלחתי. שלום הרב סבן, רציתי לשתף אותך שבאמת קניתי את הקורס המלא ברגשות מאוד מאוד מעורבים ועם הרבה חשד וסקפטיות שכנראה באמת חבל על הכסף אחרי שבאמת בעבר הוצאתי הרבה כספים על דברים כאלה. למען האמת, אני בשביל הכנות גם חשבתי שהעדויות לא כל כך אמיתיות, אלא יותר בשביל למכור, אתה יודע. סליחה מראש, אני מנסה לדבר בכנות, זה מה שחשבתי. אבל בפועל, אחרי שנים ארוכות, באמת שנים ארוכות, שעשרות שנים כבר, שאני לא מצליח משום מה, האמת היה קצת מבוכה בהתחלה לדבר על זה, אבל אמרתי אם זה עזר לי, ומספיק שיהודי אחד עוד נוסף יעזר בזה, והיה זה שכרי מה שנקרא. אחרי שנים ארוכות שלא, אני לא מצליח משום מה להחזיק, אני לא חולה או משהו, כן, בריא לגמרי, אבל לא מצליח להחזיק יותר מ-30-60 שניות במצוות הבית עם האישה. כעת, אחרי הניסיון הראשון של השיטה, החזקתי 15 דקות, ועשיתי רק חלק מהעצות הקטנות העדינות. יש עצות ככה יותר חזקות, ויש עצות יותר עדינות. רק חלק מהעצות הקטנות תישמתי, ב-15 דקות הייתי ממש מופתע, הייתי בשוק. אשתי תמיד תמכה, אמרה שזה לא נורא, הכל בסדר, ומאוד תמכה באמת, כל הכבוד לה. אבל אני אישית הרגשתי תמיד שזה רק בשביל לגרום לי הרגשה טובה. בכל אופן, שיתפתי אותה רק עכשיו בקורס, כן, לא שיתפתי אותה לפני כן במה שעברתי, והיא כל כך הייתה שמחה מיד שאלה אם יש גם קורס כזה לנשים. בכל אופן, אחרי כל החשדות והסקפטיות, אמרתי לפחות, אם זה היה בצד הזה, לפחות נלך לצד השני. אחרי כל החשדות והסקפטיות, רציתי לומר תודה מקרב לב. בהתחלה חשבתי שזה יקר מדי, הסכום,
אבל אחרי כל כך הרבה שנים של תסכולים, אז אני מבין שזה הרבה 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 יותר משווה. ותודה וישר כוח שהלכתם לקראתי בתשלומים. ישר כוח גדול הרב סבן. הרב סבן, שלום וברכה. רציתי להודות לך ממש מקרב לב על הקורס. היה קורס, ברוך השם, אני ראיתי תוצאות מדהימות באופן מאוד מאוד, ממש תוך שבועות בודדים. זה מדהים מה שהיה לפני ומה שעכשיו, זה פשוט לא, אין קשר. אם זה היה חצי דקה, מקסימום דקה, עכשיו בוא נגיד שחצי שעה זה קטן עליי. באמת, החומר ברור, מוסבר בצורה טובה, בצורה בהירה, בגובה העיניים, אפילו בצורה כיפית הייתי אומר. ממש יישר כוח גדול, אני ממש ממליץ לחום לכל מי שמתלבט, אין מה להתלבט, ממש שווה את זה. נדבר אחרי למעלה מ-10, כמעט 15 שנות נישואים, ממש מהפך. תודה רבה רבה רבה, יישר כוח. רציתי לומר תודה לרב סבן על הסדנה הכל כך חשובה שבעלי השתתף בה. השם יברך אתכם, יעמוד לכם לזכות על מה שהלימוד עשה לזוגיות שלנו. משהו השתנה בבעלי שגרם לי באופן טבעי לשנות גם בי. הוא קיבל ביטחון בעצמו שמסתעף לכל כך הרבה מישורים בחיים שלו. כבר כמה פעמים שאני רוצה לכתוב לכם את זה על דף, ואני לא הצלחתי להסביר את זה במילים. אז תודה רבה לכם, שכרכם יהיה מעם השם, תבורכו.